ככה אנחנו רוצים לראות את טדי, ככה אנחנו רוצים לשמוע את טדי. משחק ראשון, כמו שאמרתם, ליוסי אבוקסיס עם קהל, משחק מול היריבה הגדולה, אחת מהיריבות הגדולות בתחתית. 12 משחקי ליגה ללא ניצחון, הרצף השלילי הארוך ביותר של ביתר ירושלים מאז שעלתה חזרה לליגה הראשונה לפני 31 שנים. אוחנה, והכדור נכנס, אבל יש כאן נבדל של קריאף. לדעתי גם הייתה נגיעת יד. היה נבדל, אבל בוא נראה את הנגיעת יד. יש כן, פה נגיעת יש יד, ללא נגיעת... ספק, של כן. פלשר. אין שער, אין יד, אנחנו עדיין ב-0-0. שישה שחקני שדה של מכבי פתח תקווה בתוך הרחבה, עוד שניים מעט מחוץ הרחבה. והכדור הזה הולך פנימה. מכבי פתח תקווה עולה ל-1-0. אני ססתי קצת כי ראיתי דחיפה בתוך הרחבה על דגני, אבל גם השופט ראה והחליט שזה לא שווה שריקה, וניקולסקו שכבש במשחק האחרון נגד הפועל ירושלים כובש גם נגד ביתר ירושלים, בניגוד גמור למה שקורה כאן על הדשא. זרקרי, רוטמן, או, הנה ביתה לעבר השער, לעבר המסגרת. ביתר ירושלים ממהרת, בואצ'י נכנס עכשיו לתוך הרחבה, רוצה כדור, אבל כהן, לא זאת הדרך. כהן, שואה מחזיר את הכדור, בואצ'י לידיים של השוער, מה תבקש יותר מזה? שואה, עדי, יכול לבעוט לשער, עדי, כן! את השאגה הזאת של הקהל שמעו עד נוף הגליל. תמיר עדי, בעיטה מדויקת, שער שלישי העונה, חמישי בסך הכל, הכי חשוב, אולי הכי חשוב של ביתר העונה. צעד ממהר. יש לו רק את שואה, ולשואה אין את הכדור. שואה, ויש לו צהוב. זה אדום, זה צהוב שני לשואה, וזה אדום. איזה שטות, איזה טיפשות, שני צהובים מיותרים. ומי שמצנן את ההתלהבות של ביתר ירושלים זה לא מכבי פתח תקווה, זה ירדן שואה. נגד סכנין הוא דווקא כן ישחק, הוא לא ישחק במשחק הבא בגלל האדום. תמיר עדי, עם הכדור לאמצע, בואצ'י, 2-1! יוסי אבוקסיס יודע שזה לא נגמר. יוסי אבוקסיס יודע ששואה עשה לו פה מוקש לא קטן, אבל החבר'ה האחרים עושים פה מהפך נהדר בביתר ירושלים ב-2-1. ראי שרייבר עדיין ממתין, מציץ עוד פעם בשעון. ביתר ירושלים ניצחה 2-1! סוף סוף, אחרי 13 משחקים ללא ניצחון על הדשא, ביתר ירושלים עושה את זה, ועושה את זה עם מהפך אחרי פיגור.